לחץ. את יכולה להחזיק את השאלת שנייה? את יותר גבוה? כן. זהו, תודה. מעולה. אוקיי. סימה קמינסקי, טייק אחד. אני אקום. סימה, אני רוצה שתספרי לי מתי בפעם הראשונה שמעת על ניסיון החטיפת המטוס, ותתחילי במשפט, אני גרתי ב... אני גרתי בלנינגרד, עכשיו זה סן פטרבורג. ובעלי נעצר ב-15 ליוני 1970. הוא היה בעבודה. אותי לקחו לחקירה בבית. אני ידעתי שהוא חבר בארגון ציוני, בטח משטרתי, זה לא היה... ואני אפילו ידעתי שכל הזמן עוקבים אחרינו. אם באים אלינו חברים, אז בחוץ איזה בחור בשמלה אפורה. זה היה כנראה את הבגד שלובשים אנשי קג"ב. וב-15 ליולי הוא נעצר בעבודה, לקחו אותי לחקירה, ואני חשבתי שהכל בגלל פעילות ציונית. לא שמעתי שום דבר קודם, אבל בעלי ידע על זה, אני לא. ואחרי כמה ימים מתקשרת אליי אווה בוטמן, אשתו של הלל, שהוא גם נעשה, ושואלת, האם את ראית מאמר בעיתון לנינגרדסקיה פראבדה? איזה מאמר? שאלתי. נו, על קבוצה יהודים. תסתכלי. הסתכלתי, באמת היה שם מאמר קטן, שבבוקר ב-15 ליוני נעצרה קבוצה של יהודים וחלק לא יהודים, שניסתה לחטוף מטוס. אז אני מתקשרת אליה, לאווה בוטמן, שואלת, מה הקשר? זאת אומרת, את לא יודעת? לא ידעתי שום דבר. אז בעלי פשוט שמר את אצלו. אני יודעת שאחר כך נודע לי שהוא היה נגד, והיו שם ויכוחים בין החברים של ארגון ציוני בלנינגרד, אבל ככה נודע לי. מה חשבת על זה שיהודים ניסו לחטוף מטוס? כי גם בעיתון בטח היה כתוב, איך היה כתוב על זה בעיתון? לא, זה היה כתוב. קצר מאוד, בלי שום תגובה כזאת וביקורת ושום דבר, רק ידיעה. מה שאני חשבתי, אני הרגשתי פחד. אני ידעתי שזה משהו מאוד רציני, אם זה קשור לנו, אז באמת הם יקבלו הרבה שנים מעצר. אבל מה את חשבת? אופה, שנייה, הגפר שמה? זה, רואים את זה בפריים? עכשיו כן. סימה קמינסקי, טייק 2. אז אי אפשר להתחיל מההתחלה, חבל ש... כן, אפשר. בוא נתחיל מההתחלה. אז מתי שמעת בפעם הראשונה על ניסיון חטיפת המטוס? ותתחיל במשפט, אני גרתי ב... אני גרתי בסנט פטרבורג, לנינגרד אז. ובעלי היה חבר של ארגון ציוני. אנחנו רצינו לעזוב רוסיה ולעלות לישראל עוד בשנת 60, בשנות 60, אבל אז זה היה בלתי אפשרי. אז יותר מאוחר נודע לנו שהתחילו מפעם, מעיר לעיר, מפעם לפעם, לצאת יהודים לישראל. ובעלי השתתף בארגון כזה שמטרה הייתה לעלות לישראל, לעזור לאנשים לעלות לישראל. אבל אני הרגשתי שאנחנו כל הזמן בביקורת של מישהו שעקבים אחרינו. כש
עצרו את בעלי ב-15 ביוני 1970, עצרו אותו בעבודה, ואותי לקחו לחיפוש בבית. אני הבנתי שזה משהו רציני בגלל ארגון ציוני. לא שמעתי שום דבר על תוכנית חטיפת מטוס. וכמה ימים אחרי שהוא נעצר, מתקשרת אליי אבא בוטמן, אומרת, את קראת היום בעיתון מאמר, ואיזה מאמר? היום יש מאמר על יהודים שניסו לחטוף מטוס. תקריא את זה. כשאני קראתי, אני הבנתי שזה קשור לחטיפת מטוס, לניסיון חטיפת המטוס. ככה נודע לי. מה אני הרגשתי? את רצית לדעת? אני רוצה לדעת מה את חשבת על זה, כי האם חשבת שזה מעשה שהוא שגוי או מעשה שהוא... אני חשבתי שזה מעשה אבוד, שאי אפשר, חוץ ממעצר או עונש, זה לא יביא לשום דבר. אפילו זה יכול להיות שיקלקל את המצב שלנו, כי רק, אם זה רק ארגון ציוני, יכול להיות שעוד לא היו כל כך, לא היה, יהיה עונש כל כך גדול. ובאמת, מה היה אחרי היום של הניסיון עד המשפט? באמת היו הרבה מעצרים, אז... היו הרבה מעצרים, לא באותו יום, עוד כמה ימים, עוד בערים אחרות. כן, אנחנו כבר הרגשנו שאנחנו ביחד, בכל זאת. אמנם, היה לי בהתחלה איזה כעס שהם הלכו לזה, כי זה דבר עבוד, הם לא יוכלו לצאת לגבולות ברית המועצות, או שיפילו אותם, או שיעצרו אותם, אז לא, שזה ניסיון סתם. רק יותר מאוחר, כש... התחיל המאבק בכל העולם. באמת שאנשים שלנו הודיעו את זה, הבהירו את הידע. ונודע לי שגם הם ידעו שזה מאוד מסוכן, אבל רצו לפנות לעולם ולספר שבלתי אפשרי לעזוב ברית המועצות, שברית המועצות היא בית סוהר גדול. שלא רק יהודים, אף אחד לא היה יכול לצאת. שלא כמו בכל העולם, קונה כרטיס למטוס, לרכבת, אתה יוצא. מקסימום אתה מזמין ויזה. אבל פה שום דבר. אז מאז אני הרגשתי, היה לי הרגשה לגמרי אחרת לכל הקבוצה. אני הבנתי שהם גיבורים, שהיו מוכנים להקריב את עצמכם, ולהשיג את המטרה, המטרה היחידה, לעזוב, לתת לאנשים אפשרות לעזוב, ללכת לאן שהם רוצים. את בזמן שהיית עדיין ברוסיה, אז היה קצת כתבות גם על המשפט, על הגזר דין, מה ידעת על זה? לא, ידענו דרך עורכי דין, קודם כל, כל אחד הזמין עורכי דין. בעיתונות לא היה כמעט כלום, רק בזמן המשפטים היו מאמרים, די גדולים כבר, לא זה כמה שורות, אבל באמת מאמרים על אנשים, פושעים, זהו, ש... לא היה הוסבר למה הם רצו לחטוף מטוס, מה המטרה הייתה, מה המניע. סתם פושעים וזהו. מה באמת ההבדל בין... בעצם היה איזשהו פחד שזה יוצר בעייתיות, כי חטיפת מטוס זה משהו שבזמנו עשו טרוריסטים. את יודעת, אחר כך נודע לי. שבעלי היה נגד חטיפת מטוס, ועוד כמה חברים מלנינגרד, ואמרו שישראל פועלת עכשיו נגד חטיפת מטוסים,
נגד טרוריסטים, מחבלים שחוטפים אותם. ואנחנו, כשרוצים לעלות לישראל, מנצלים את חטיפת המטוס כדי לעזוב, שזה לא שזה יפה, זה פשע. גם אני קצת חשבתי על זה, אבל אחר כך אני הבנתי. קודם כל אני הבנתי איך זה מתוכנן. איך זה, לא היו שם שום דמי ערובה, אנשי ערובה. המטוס אמור להיות ריק מזרים, רק מקבוצה שטסה. והיה טייס מרקדים שיכול לעשות את זה במקום, ותכננו להשאיר טייס של מטוס בשדה תעופה או ליד שדה תעופה. אפילו להכין לו שק שינה שהוא לא יתקרר, אבל להשתיק אותו, לשים לו איזה פקק בפה כדי שלא יצעק. וכששמעת איך שמעת על הגזרי דין הקשים? איך אני שמעתי? אני כל הזמן התעניינתי במה מתרחש בבית סוהר, בבית סוהר. אני הכרתי קרובי משפחה של אסירים. אנחנו נפגשנו בחדרון עד כזה, איפה קיבלו חבילות לאסירים. הייתי רוצה שתתחילי, אני שמעתי על הגזר דין מוות. זה היה קצת יותר מאוחר. כן. אז כל יום כשהיה משפט הראשון, לנינגרד הראשון, חטיפת המטוס, אני הייתי באה לבית משפט. לא נתנו לנו להיכנס לעולם, אבל בפרוסדורים ישבנו, כל הזמן חיכינו לאלה שיצאו, הקרובי משפחה היו בפנים, הם היו יוצאים, מספרים לנו מה קורה, מי אמר זה, מה אמר זה. אז הייתי בתוך העניין, הכל מה שמתרחש שם. נודע לנו שיהיו שני גזרי מוות לקוזניצוב ודימשיץ, הייתי במצב נוראי. אי אפשר להסביר את זה, לתאר את זה. כי אנשים שבכלל, לא שהם חטפו, ניסו, הם לא ניסו, הם לא, רק הלכו בדרך למטוס. עוד לא היה ידעו מה הם רוצים. מצד שני, הם לא רצו להרוג אף אחד. זה לא רצח היה. אלא להתאבד, אז זה, הם היו יכולים להתאבד עם לא בעצמם, ישלחו רקטה אליכם, לטיל, כדי להפסיק את הפעולה. אז זה משהו נוראי לתת עונש מוות לאנשים. אבל אני חושבת כולם יודעים שזה בעוד כמה ימים הייתה גם חנינה מעונש מוות. יודעים, אבל מה זה... אבל זה היה בצירוף עם אירוע שהיה בספרד. שם היו בסקים, שגם האשימו אותם, האשימו עבור רצח לעונש מוות. ופרנקו שם היה, הוא החליף את העונש מוות למעצר עולם, למשהו. אז שם הם רצחו אנשים, וביטלו עונש מוות, ופה לא עשו כלום, רק הלכו בדרך. וכנראה הרעש גם בעולם, אולי השפעה של מישהו, ראשי ממשלות בעזרת, לא ידעו לי, רק ידעתי שב-30 לדצמבר גם היה ביטול עונש מוות. איך את חושבת המשפט לנינגרד השפיע, הראשון, השפיע על היהודים ברוסיה? כמובן שכן. כמובן שכן. הם בימים הקריבו את עצמם למען כולם. השערים נפתחו והתחילו לתת ליהודים לעזוב. אני מקוונת, איך זה השפיע על המורל של היהודים ברוסיה? האם זה השפיע על המורל? נכון. איך הם היו לפני המשפט ואיך הם היו אחרי? הם איבדו את הפחד.
לא הם, רגע, בוא נתחיל עם היהודים, יהודים ברוסיה. יהודים ברוסיה פחדו מהרבה דברים. ואחרי המעצר הזה של אנשים, הם פחדו מאוד מה יקרה להם. מצד אחד, מצד שני, הם הבינו שאם אנשים היו יכולים ללכת לדרך כזה, הם גיבורים. ואנחנו לא צריכים להיות כל הזמן בפחד. גם אנחנו מעט, לאט לאט מלאבדים את הפחד. ואז היה איזשהו שינוי, כי לפני זה לא היה ממש הפגנות ברוסיה, ופתאום נהיו הפגנות, נכון? לא, הפגנות היו גם, הפגנות ברוסיה היו גם לפני מעצרם, במיוחד במוסקווה. כי במוסקווה ליהודים היה יותר קל, הם היו תמיד נפגשים עם עיתונות זרה, היו שם הרבה עיתונאים. הם העבירו אינפורמציה, בלנינגרד זה היה יותר קשה מבחינה זאת. ואיך כל הסיפור הזה השפיע על החיים שלך באופן אישי? אני חותרת לזה שאת היית במטוס של 71, כי זה היה תוצאה ישירה של הלחץ של העולם בגלל המשפט, המטוס ב-71 שיצא, שאת היית עליו. כן, אני, סליחה, אני לא הבנתי. אני מתכוונת, אני רוצה שתגידי במילים שלך, שאת עלית לארץ ב-1971, על המטוס הראשון מזה שנים שיצא... לא, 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 זה לא היה המטוס הראשון. זה לא היה הראשון, זה היה שני שלישי? לא, זה היו כבר לפניי, עוד התחילו בהתחלת 71 לשחרר אנשים. אבל כל ה-91 היה תוצאה ישירה של הלחץ מהעולם, בגלל שהיה ידוע למשפט, אז אני רוצה... להגיע משם לזה, ושאת היית ב... לא במטוס הראשון, אבל הרביעי, חמישי, במטוסים הראשונים, באופן כללי. אז בואי נתחיל ב... מאז, מינואר 71, מאז ביטול עונש מוות, התחילו כאן כבר לתת ליחידים היתר יציאה מרוסיה. בינואר יצאו אנשים, בפברואר, במרץ, כל פעם, אני יצאתי יותר מאוחר, מפני שאני רציתי עוד לבקר את בעלי בבית סוהר, במחנה עבודה. לכן אני יצאתי באוקטובר 71, אבל היו הרבה חברים שהגיעו ארצה לפניי. איך יצא, כי עדיין אמנם שחררו אנשים, את כולם יכלו לצאת ב-1971? כולם כבר היו משוחררים? אלה אנשים שביקשו רישיון, רישות לצאת מרוסיה לישראל, פנו למשרד הוויזות, אז התחילו לתת תשובה חיובית, שקודם אנשים אפילו פחדו לבקש, עכשיו הם הלכו לבקש. ויזות. חלק שהיו בסירוב. אותם אפילו הזמינו, רוצים לצאת, בבקשה. אבל לא היו המון אנשים. זה, המון התחיל הרבה יותר מאוחר. אלה היו יחידים שכבר, אלה שאיבדו את הפחד. הם הלכו וביקשו לצאת. ואת זוכרת את הרגע שאת קיבלת אישור? יציאה? אני זוכרת את זה, כן. אני זוכרת איך שאני קיבלתי אישור יציאה. אני קודם אמרתי שאני רציתי לבקר את בעלי במחנה ריכוז, ואחר כך לצאת. בדיוק אותו יום שאני חזרתי הביתה, אחרי ביקור, אני מקבלת טלפון ממשרד הוויזות, שאני קיבלתי רשות לצאת. והוא צריך לבוא, לגשת לשם ולברר. ואמרו לי, כן, את יכולה לצאת, יש לך 3 ימים כדי להתכונן. אמרתי, זה בלתי אפשרי. קודם כל, אני צריכה לנסוע למוסקווה, לסדר שם ויזה. לא, אין בלנינגרד קונסוליה, ואין גם אפשרות לעשות את זה בלנינגרד. דבר שני, אני צריכה להתכונן, לפחות לקחת כמה דברים. ו
הריחו לי לשבוע, אבל זה נמשך 10 ימים, מפני שלא היה מטוס באותו יום. אז, ואני יצאתי באוקטובר 70. ישר לישראל, דרך וינה. ומה עשית אחרי שעלית לארץ מבחינת ה... אני חותרת לזה שהיית ברדיו ופעלת למען שחורם של האסירים. אני באמת התקבלתי לעבודה ברדיו, היה מכרז, עברתי. וכל הזמן אני הייתי בפעילות למען אסירים. זה היה בעידוד של ארגון, עידוד, פעילות למען יהודי ברית המועצות, למען אסירים. ושלחו אותי מישראל לחול, לדבר לאנשים, להיפגש עם אנשים חשובים, בעלי מעמד. והשתתפתי בהפגנות, גם שם בחול, גם בארץ. יחד עם משפחות של אסירים. אנחנו היינו כמו משפחה אחת. אופס. גפר טייפ הזה. קאט. סימה קמינסקי, טייק 4. אז... אז אנחנו עצרנו בזה שאמרת שאת, בואי נחזור על זה, שאת נסעת גם לחול בחלק מהפעילות שלך. כן, אז פגשתי שם אנשים. שלחו אותי לחוץ לארץ, לאירופה, להסביר לאנשים מה מתרחש ברוסיה, על מה נעצרו הבחורים האלה, כמה אנשים היו שם. כמה שבלתי אפשרי לצאת גבולות רוסיה, ולא היה להם דרך אחרת. גם על פעילות ציונית, שזו היה פעילות הכנה לעלייה, לימוד עברית, לימוד היסטוריה, ורק זה. ואנשים קיבלו מסר ארוך. לאז, כשאני הייתי בחול, כבר לא היה עונש מוות, אבל ל-15 שנות מסר זה גם לא קל. על זה, על הכל אני הסברתי בחול לאנשים האלה. השתתפתי בהפגנות. הכרתי הרבה פעילים בין הסטודנטים. היו נשים בפעילות, קבוצות הנשים. אז תגידי, מה את ידעת על סילבה זלמנסון? כי את, נראה לי את לא הכרת אותה לפני שהיית בארץ, נכון? את לא הכרת אותה. מה את ידעת עליה? את שומעת מה היא אמרה במשפט? מה היה החשיבה שלך עליה? אני לא הכרתי סילבה זלמנסון לפני המשפטים. ואני לא הכרתי גם היתר אנשים שהיו בבית משפט בחטיפת המטוס. אבל אני הכרתי קרובי משפחה. נפגשנו בחדרונת קטן שם בקג'בי, כל אחד היה מביא איזה חבילה להעביר לאסיר. שם אני הכרתי משפחה וידעתי כמה זה קשה לכולם היה. לא, אני מתכוונת, תספרי לי, כאילו אני לא מכירה את סילבה זלמנסון, מה, כי היא הייתה כמו סמל, נכון? נכון. אני רוצה שתגידי את זה, כי תחשבי שאני לא... אני לא הכרתי את סילבה זלמנסון לפני בית משפט, אבל כשנודע לנו איך היא החזיקה מעמד במשפט, כמה גיבורה היא הייתה. במיוחד המילים האחרונות שלה בבית משפט, שסיפרו לנו, אני הרי סיפרתי שישבתי בפרוסדור כל הזמן, שם חיתי לאיזה ידיעה לדעת. כשיצאו אמרו לי, איך דיברה סילבה. והמילים שלה, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. ועוד ידר דברים. אני הבנתי שזאת אישה בלתי רגילה.
מאז אני אוהבת אותה. למה בלתי רגילה? מה האומץ הגדול להגיד אם ישכחך ירושלים? מדוע זה אומץ? האומץ הגדול מפני שהיא בבית משפט, היא לא בבית פרטי. ושם היא יודעה שזה יותר שנים היא תקבל על זה. חוץ מזה, אני לא סיפרתי שהיא אמרה, אני שונאת את כולם, אחרי ששמע שאדוארד קיבל עונש מוות. אני שונאת את כולם אתכם. אחרי זה, אם אשכחך ירושלים. מתי הכרת את סילבה באופן אישי? אני הכרתי סילבה כשהיא עלתה ארצה, אחרי 4 שנות מאסר. איך? ואנחנו התעודדנו. התעודדתם. איך הכרתם? איפה? באיזה... אני לא יכולה להגיד לך בדיוק איפה אני ראיתי פעם הראשונה שלה. אוקיי. אבל אנחנו התראינו הרבה פעמים, והיינו ידידות. עשיתם משהו ביחד, איזושהי פעילות ביחד? אלא, אנחנו נפגשנו בכל מיני מקומות. גם לא רשמתי את זה, לא זוכרת. אבל אני זוכרת סילבה, איך שהיא הייתה. איך סילבה הייתה באמת, שהיא רק הגיעה לארץ? איך היא הייתה בתור בן אדם? כאילו, היא הייתה קצת עדיין, את יודעת, היא רק השתחררה? היא השתחררה, אבל היא הייתה מאושרת. מצד שני, היה לה כאב שהבעלה נשאר וכולם נשארו שם. כי שחררו אותך, ששחררו לפני הזמן. אבל היא הייתה נחמדה, צנועה, לא עשתה מעצמה את הגיבורה, לא. ולכן אני הערכתי מאוד אותה. אני סיימתי את השאלות שלי, רציתי לשאול אותך אם את מרגישה שיש עוד משהו שחשוב לספר בסרט או איזשהו, אם יש משהו נוסף שתרצי להוסיף, אז נתנת לך. אני יודעת, על זמן עבר לא. אני בשבילי זה מעולה. זה מספיק. סליחה? בשבילי זה מספיק, אבל רציתי לבדוק אם את, כי לפעמים יש משהו אני שוכחת. אני רוצה לעשות קצת ויז'ואל שלה, כאילו, תודה. כמו שעשינו אז רקע... כן, בדיוק. אני עכשיו רק תישארי קצת לשבת.